Bonjour. Lavenio. Oui. Est-ce ouvert? Gardes Henri. Oumi. Oumi, on va calmer. On va vite se dire. On va Armstrong. Allez, Fonlan. Je la vois dans ta gana. Karim Machourava, les Blazniouk, le Loki Artazrika. מתקשים שם ממש בתוך אזור הצבע, כמעט 4 נקודות למשחק קבוצה, היום הוא בהחלט מעלה אותו. לאומי, יופי של כדור, קארם אשורי לגמרי הסגירה להגנה, עוד בלוק! צעדים, עיבוד כדור של הרצליה, נתן לא נכונה של קארם בשתי התקפות האחרונות. כשהולך אז הולך, טרי אלן מגיע ל-17 נקודות, 4 מ-8 מחוץ לקשת. שולר, גינת, נחסם על ידי פולן, אמינו מתחת לסל עושה עוד שתיים. זלפסי משלם גם על הרכב משחק, היא בפיגור 13. שולר, היה טוב ברבע השלישי עם 10. גינת, לימונד, עובר את אלן, חודר פנימה, פולן חוסם אותו! לא נתן לו אור יום, משגב. סתר הצעיר, ננה פאולן. בן שימול, בן שימול, מקבל את הגג שם, פריימו נלחם עם פאולנד, כדור ביניים, מודעים לזה בכלל. פלדין, נמשוך את מה שאפשר, עובר, אין מודעות להערכתי כי פלדין עושה את זה בקלות בתוך הצבע, יש עוד כמה שניות, בואו נראה את נהריה, חצי מגרש, אין לי... Yes,